واني لخلوت تبي اي قال ما خداش ما عينيني والله برخه برخه ايش خايم انتم مسين ابا كخ ذا كخ متسلم اوتي متسلم اوتي لا توخال ذا متسلم لكم ايش خكوا متسلم الان اري انا عمر خشخان تامن لي طب تسمع لفخوت خشخان بس تسمع تنزل ايطاليا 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 سلام دبر تجيب لها ما هو عشان كيف ايطاليا لا حكا אוקיי, למה חושב? אה, כי זה כיוון של השמש. אמרתי לך. הנה, ככה אתה יכול. אריה, בוא. תראה כמה דגים, בוא מצטלם, בוא. שלום, טליה. חבל שאת לא איתנו. זה יום שגעון. תראה לה קצת את היער. אריה, רוצים בירה, כוס בירה? תביא. אולי, חיים, חיים. אריה, תסתכל, תסתכל כמה דגים. איזה חי, חיים, חיים. מה שלום שירה? אתם חיים. אתה חי כמו בן 18! מה זה הדבר הזה? שירה! אודי, מה שלומכם? זה שמואל.